כוח שריון של צה"ל השתלט אמש על ציר התנועה המוליך מן העיר סואץ דרומה. הציר עובר בשפלת חוף קצרה בין הר אל עתקה למפרץ סואץ. כוח השריון נע בלילה במהירות רבה, עבר בפרברי סואץ המערביים ותפס את הנמל אל עדביה הנמצא כ-8 קילומטרים דרומית לעיר. הצירים מסואץ, צפונה ומערבה הותקו על ידי כוחותינו עוד קודם לכן, ולפיכך מחוסרת העיר מכל עבריה. הכוח המצרי הנמצא בעבר המזרחי של התעלה בגזרה הדרומית נמצא אף הוא מנותק ממקורות אספקה. הייתי עם הכוח שפרץ בלילה מאל עדביה. מהירות הפעולה שיתקה את המצרים לחלוטין. טנקים ונושאי גייסות משוריינים הצמיתו כלי רכב שנעו על צירי תנועתם. ניווט מסלי בדייקנותו הפגיש במקום המיועד את כוחות המשנה שהשלימו משימות השמדה אחרות בדרכם ליעד. הבוקר מצא אותנו בפתח הנמל. שיירת משאיות נמלטות מסואץ דרומה ופערה. טנקים בודדים שניסו לפרוץ מדרום אל סואץ נשמדו. כאן ירון לונדון עם כוחות צה"ל על חוף מפרץ סואץ. Mm-hmm.